בבר. השנה לא נעשה מימונה. אני יודעת שזה חשוב לך בגלל ההורים שלך וזה, אבל זאת הצעה מאוד גדולה והרבה מאוד עבודה בשבילי, והשנה אין לי כוחות, אני מצטערת. בוא ניסע לקבר של הבבא סאלי בנתיבות, ניתן תרומה, נדליק נר לזכר ההורים שלך וספי. מה אתה אומר? ידעתי שתבין. למה את עושה לי את זה כל הזמן? את יודעת שאסור לי לדבר תוך כדי תפילין. אמא שלי תעשה סנטות בהם אם היא תדעת שבבית של בבר זגורי אין מימונה. השנה מגיע ראש העיר. נמצא מאיפה להביא את הכסף. שום ביטולים ושום נעלי גלי. עושים מימונה גם אם מתים בדרך. שמעת אותי? לא שמעתי. כל שנה אני עושה פה הכל לבד. זה התפקיד שלך. נגמר התפקיד שלי.